וזרחוביץ'. אמא, למה אין נרות אכילים? דווקא יש. מי אתה? עזוב את זה, דווקא יש נרות אכילים. תכיר את נרות יהוד הגן. נרות אכילים בשלל טעמים. איך נכנסת לפה? לפני רגע התבחיינת שאין נרות אכילים. כן, אבל... אז די כבר, יש לך פה גפרורים או משהו? יש למטה. אז לך תביא. בינתיים אני אספר לכם שנרות יהוד הגן מייצרים 1,000 טעמים חדשים ביום. 1,000 טעמים. נרות שנה בטעם קונפלקס, פמוטים עם סוכריות קופצות, נרות רפואיים מרים ונרות חנוכה בטעם צוואר כתף. אם עוד לא טעמתם, אתם שרופים אצלי. שלום, אני זמל, ואני חשב סוכר בקונדיטוריית ליפז הכה טעימה במושב ביריות. כשליפז התקשרה אליי שהיא פותחת מקום ושהיא צריכה מישהו עם טנדר, מיד ידעתי שמדובר בקונדיטוריה. עבדתי בהמון מקומות, אך במתכונים כמו של ליפז, טרם נתקלתי בהמון מקומות. אם זה המקבע התותים הממש נדירה שלה, אם זה מניפת הסוכרזית הנמסה ביופיה, ואם זה מנת דגל הדיו שלנו, רמבל גוריון עליו פיזרנו שקדים כלופיים שנקטפו אלינו בטיסה הישר מברזיל ארץ מוצאם. היי זמל! היי ליפז, הבוסית, בדיוק אמרתי כמה את הוגנת. איך אתה? מתייחסים אליך יפה כולם. עפתי בהמון מקומות, טובים יותר, טובים פחות, אבל יחס כמו בקונדיטוריית ליפז אין. לא קיבלתי כשהייתי אז. אוי נהדר, אני מאמינה שאדם יצירתי הוא יצירתי בהכל, ולכן איזמל עובד בקונדיטוריה הזו. היי איזמל. אני נשאר פה גם אחרי שעות העבודה. קונדיטוריית ליפז במושב ביריות, מתיקות של מקום. האסטרונאוט הרומאי עידו חלליוס, שגם יודע לנגן על הפה, מגיע לסדרת הרצאות בבירת הנגב מיתר. מי יודע איך אומרים ירח באנגלית? מון! וכדי להגיד את זה, באיזה איבר השתמשתם? פה! בדיוק. האיש שריצף את שביל החלב באהבת חינם, בא לענות לכם על השאלות. יש בחלל ערבים? אין תגובה. לכוכבים יש צרות? אין תגובה. יש בחלל לחץ באוזניים? שאלה הבאה בבקשה. אתה יודע לנגן על הפה עוד? בטח, בשמחה. עידו חלליוס, בהרצאה שלא הייתה מביישת אף אסטרונאוט באשר הוא. כשהרוחות נושבות מעליך, חלליות. מן החלל אל חלל הפה עם עידו חלליוס. שלום. אני קדאווה, ואני קונדנצר בקונדיטוריית ליפז הידועה במושב בריות. אבו שלי ליפז היא בחורה מאוד מאוד הוגנת, שיודעת להוקיר תודה ולתת יד לשלום. אצלנו בקונדיטוריה היא מתייחסת לעובדים ממש בכבוד האדם ובלי מילות גנאי, וככה הכינוחים גם נעשים, מן הלב של העובדים וללא טיפת גנאי. היי קדאווה! ליפז, זו את, איזו הפתעה! מה שלום כולם בבית, סיגל, הילדים? בסדר, תודה שאת מתעניינת כל כך בשלומי בכזו אנושיות. זה לא גוזל ממך מלא זמן? אוקיי. כן, ואני משלמת על כך מחיר גבוה, אבל זה מתכזז עם המחירים הלא גבוהים שלנו, אה? ליפז, את מצחיקה אותי תמיד, והכינוחים שלך ממש טעימים לי בחניכיים גם אחרי יומיים. קונדיטוריית ליפז במושב ביריות, מתיקות של מקום. קלאב שכולו סבון, איזה חופשה בונבון. מלון הסבון הראשון בישראל מגיע גם לישראל. קלאב סופרננה נוחת בציון ומציע אטרקציות שיהפכו את החופשה שלכם לנקייה מתמיד. עם סבונים נוזליים, סבונים חופשיים, בריחת סבון, ולראשונה, סבון all included שמכיל בתוכו את כל הסבונים שאלה שהיו לפניכם בחדר לא סיימו. אני סוגר לנו סופש. רגע. אבל מה הילדים יעשו? אין איזה צוות בידור? אני לא מאמין שלא אמרתי! רק בקלאב סופרננה, הילדים שלכם יהנו מהמופע שכבש את העולם! הסבון צחק מאוד! עם ליבת סבון כשחקנית ראשית, ובועות סבון כתפאורה ראשית! קלאב שכולו סבון, איזה חופשה בולבון! טייכר וזרחוביץ', עם טייכר וזרחוביץ'.